שומר מסך זה בעצם פרויקט שנבחרו בו כ-200 בני נוער מרחבי הארץ. המטרה שלנו זה בעצם להעביר את המסר של אינטרנט בטוח. הגענו ליום בגוגל, ובאמת הדבר הראשון שהיה זה העצמה של האינטרנט. מהם הנקודות החיוביות? הגיעו איגוד האינטרנט, הביאו את ערן, שזה עזרה ראשונה נפשית. הסבירו לנו על הכלים של גוגל, על ההתמודדות ברשת. הרעיפו עלינו המון המון מידע, ואמרו לנו, קחו את זה, זה החומר שלכם, עכשיו אתם בוחרים מה לעשות עם זה. בגדול, המטרה היא להפוך את הרשת למקום יותר בטוח. זה פרויקט של בני נוער. נותנים לבני נוער את האחריות להעביר את זה וסומכים עליהם, אז זה גם נותן לך תחושה טובה. כל אחד מאותם בני נוער בחר דרך אחרת להעביר את הפעילות שלו, אם זה בווידאוים, הרצאות, פרויקטים למיניהם, הכל במטרה שהאינטרנט יגיע למקום הרבה יותר בטוח. הייתי מאוד שמחה שפנו אליי. עשיתי סטופ מושן, צילמתי מעל 400 תמונות, והמסר הוא להיזהר ולחשוב לפני ששמים את הפרטים שלך באינטרנט. הדרך שאני בחרתי להעביר את הפרויקט שלי, זה היה בצורה של משל. לא לתקוף את בני הנוער, לא אגיד להם מה רע באינטרנט, להראות להם סיטואציה אחרת, להראות להם מישהו אחר שקורא למשהו, לגרום להם להרגיש סוג של הזדהות. את הפעילות התחלתי בעיר פתח תקווה. את המערך הזה בניתי לא רק בשיטה של הרצאה, בניתי גם את המשחק אל תפיל את המיליון, עם שאלות שמתאימות לנושא. במקומון של העיר פתח תקווה נכתבה כתבה על הנושא, והיום אני כבר קובע עם בתי ספר לעתיד מתי אני אעשה הרצאה באיזה בית ספר. היו לי המון המון רעיונות, ישבתי עם צוות מורים, עם היועצות, ובנינו כ3 מערכי שיעור שעברו בכל השכבות, ונפגשתי עם ראש העיר שלנו, דיברתי עם התקציבאי בעירייה, קיבלתי אישורים לעשות איזשהו פיילוט, לתלות שלטים וכל מיני כתבות שעוסקות בנושא של אינטרנט, וגם להוציא סטיקרים. בפרויקט שלי בחרתי לצלם סרטון שממחיש בעצם שיש קשר ישיר ופוגע בין המציאות הווירטואלית שלנו לבין החיים האמיתיים. את הסרטון שלי פרסמתי באמצעות פוסטרים גדולים שהכנתי שמוצבים בצורת עמוד בפייסבוק. התגובות של האנשים נורא ריגשו אותי, האמת, ואני באמת מרגישה שהשפעתי. עלה לי הרעיון, את הכוח שלי אני משאיר בזירה, לאינטרנט אני מגיע נקי. הפניתי את זה למנכ״ל של עזריאלי, והוא אמר שהוא מוכן לנדב את הגג. פנינו עם זה לעיר ללא אלימות, ואגו התחייבו לשדר את הפרסמת הזאת במשך שנה שלמה. את הכוח שלי אני משאיר בזירה, לאינטרנט אני בא נקי. היה פרגון נורא גדול בקבוצה שלנו באינטרנט. כל דבר קטן שמישהו היה צריך, מיד כולנו רצנו לעזור לו. תתייחסו לזה בתור איזושהי מטרה משותפת שיש לכולם ביחד. אני חושבת שבעצם שומרי מסך זו הייתה הזדמנות מדהימה לתת לנוער את האופציה להשפיע, באמת לעשות. מה אני קיבלתי מהפרויקט? מספיק לי ילד אחד שחשב לפני הפוסט שלו, ואני שמח.